3, 4. אני מברכת ישראל שיהיה לה מזל טוב. במשגב יש יום ילד. מזל טוב משגב! ישראל היא בת 65, היא כבר ממש סבתא. למשגב יש יום הולדת עם בת 30. 30 שנה זה הרבה, זה עבר מאוד מאוד מהר, ומכיוון שיש לי נכדים גם במשגב, אז אני רואה גם את העבר, גם את ההווה וגם את העתיד. לגור במשגב זה חוויה וזכות. היופי במשגב זה המגוון הרחב שיש גם בקהילות וגם בשיטות חינוך, בסוגי חינוך. אני קמה בבוקר, פותחת את החלון ורואה עצים, צמחים וציפורים. משגב עבורי זה ועדות חינוך ונוער, עמיתים קרן הסיוע של משגב, וחברותיי המתנדבות בפורום נשים כרמיאל משגב. האזור מבחינתי, פרט לטבע המדהים והנוף המקסים, זה האיכות של התושבים. לב הגליל זה פינת שפיות. אזור משגב זה הלב של לב הגליל, זה פינת שפיות בארץ, שיש בה הכל, והכל מחפש את הצד היפה שבשני, את הצד הנעים שבשני. אני אוהבת את מדינת ישראל, את ירושלים ואת משגב. אני מאוד אוהבת את המקום, הילדים שלי הגיעו בגיל שנה לפה, ומאוד מאוד טוב לנו, אנחנו אוהבים את השקט, את הפסטורליות, את האווירה, את הקהילתיות. מזל טוב משגב וחג עצמאות שמח. אני מאחל למשגב שתמשיך ויצטרפו לשם אנשים, יש שם גם נוף יפה ורוח נעימה ועצים וציפורים. אני מברך את משגב בעצמאות, בחופשיות, שיקבלו, יזכו לכולנו, נזכה לחופשיות אמיתית. בעצם החלום שלי מבחינתי, שהילדים יחזרו חזרה לגור פה בדור השני, ואז אני חושב שזה סגירת מעגל מושלמת. ישראל היא בת 65 וסבתא שלי בת 64. אני מאחלת לתושבי משגב, ובמיוחד לחיילים, חג שמח. אני מאחלת למשגב שנמשיך לגור יישובים יהודיים ובדואים ביחד. שיהיה לנו טוב ושנהיה שמחים ממה שיש לנו, כי יש לנו המון. שלום מדינת ישראל ושלום מדינת משגב, ניפגש בשנה הבאה.